אגרוטופ מציגה רפורמה בבניית לולים, ייצור והקמת לולי מטילות עם מחשבה קדימה. המבנים החדישים של אגרוטופ יוצרים סביבה אקלימית עצמאית ומאגדים בתוכם מערכות מודולריות של סוללות. המטילות חיות בתנאי עברור אופטימליים ומטופלות במערכות אוטומטיות להאבסה, שתייה, איסוף ביצים ופינוי זבל. השילוב בין המבנים של חברת אגרוטופ והציוד של ביג דאצ'מן יוצרים תנאים אופטימליים עבור המטילות, ובכך מעודדים את הגדלת מסת הביצים בקילוגרם אחד למטילה לשנה. המבנים עונים לדרישות המשרד לאיכות הסביבה וכוללים חדרי אבק. המערכות בנויות מסוללות של 3 קומות העשויות חוט גלפן אשר עמידותו לחלודה ולקורוזיה גבוהה פי 10 מזו של חוט מגולבן. הסוללות מותאמות לדרישות משרד החקלאות ומחולקות לתאים המאכלסים 17 מטילות בכל תא עם שטח רצפה של 443 סנטימטר רבוע לכל מטילה. עם המעבר העתידי הצפוי לתקן האירופי המחייב תאים משפחתיים של 60 עופות, ניתן, על ידי פעולה פשוטה של שליפת מחיצות, לאפשר הגדלת שטחי המחיה, הוספת קיני הטלה אינטימיים, בדי לינה ומשטחי התפלשות. כמו כן, מתאפשרת הוספת קומה על גבי הסוללות הקיימות והערכתן. שינויים אלה יאפשרו את אכלוס המבנה על פי תקן אירופי של 750 סנטימטר רבוע למטילה והעברת מסוע פינוי הזבל לקצה החדש של הלול. על מנת למנוע העברת מחלות אל תוך המתחם, בנויה חוות הלולים כך שהלול מגודר, דבר המאפשר רק לעובדים מורשים להיכנס לתחומיו. הכנסת להקת העופות מתבצעת על ידי מסעית שמביאה את הפרגיות בכלובים עד לשער שבגדר החווה. הלשלשת משונעת על ידי מסוע אל מסעית מחוץ לתחומי הגדר. מסעית התערובת, הנמצאת אף היא מחוץ לגדר, ממלאת את המיכל הניצב על משטח שקילה. התערובת מפוזרת באופן רציף על גבי שרשראות נעות בתוך אבוס ייחודי המונע בזבוז. מי שתייה טריים מסופקים ברציפות באמצעות טיפניות, והביצים נאספות על גבי סרט נע. הביצים מגיעות לשולחן, הן מסודרות בתבניות על ידי הלולן ומובלות בעגלות לחדר קירור הצמוד למבנה ולאחר מכן למסעית מקוררת. וכך נשמרת שרשרת הקירור עד לצרכן. הלול עצמו מאוברר על ידי מערכת מתקדמת שיוצרת זרימת אוויר מבוקרת בהתאם לטמפרטורה והלחות בלול ומותאמת לפיזיולוגיית ויסות החום של המטילות.
על פי הצורך ובהתאם לוויסות של חיישני טמפרטורה ולחות, מוזרם האוויר דרך מזרוני לחות לצינון האוויר בחלל המבנה. לאחר שנות ניסיון רבות ומאמץ תכנוני של מיטב המוחות, אגרוטופ מציגה את קדמת הטכנולוגיה העולמית של לולי המטילות.